מצטרף אלינו שר המשפטים יריב לוין, ערב טוב. ערב טוב. שראית את הרעיון עם אהרון ברק, השר לוין? האמת שראיתי רק קטע, לא הספקתי לראות את הרעיון כולו. רציתי לדעת אם רעיון כזה מחזק אותך או מחליש אותך בדרך לרפורמה המשפטית, כי יש איזו תחושה של רפיון בימים או ביומיים האחרונים בעקבות כל מה שנקרא יוזמת הרצוג. אני קורא ושומע כל מיני אמירות כאלה, אני לא מבין מניין הן באות, הן פשוט לחלוטין לא נכונות. צריך לעשות הפרדה בשני דברים. קודם כל אני אומר כאן וחוזר ואומר את מה שאמרתי לכל אורך הדרך. הרפורמה המשפטית מקודמת ותמשיך להתקדם בדיוק לפי התוכנית, בלי שום עצירה, בלי שום שאיות, בלי שום עסקאות על עיכוב החקיקה, תמורת איזה הידברות. כל הדברים האלה לא קיימים, לא יהיו. אנחנו ממשיכים בדיונים. ביום ראשון תמשיך ועדת חוקה להכין לקריאה שנייה ושלישית את נושא ההתגברות. במקביל אנחנו ביום שני נצביע במליאה על נושא חוקי היסוד והוועדה לבחירת שופטים בקריאה ראשונה, ובבחינה הזאת אנחנו בדיוק עובדים לפי לוח הזמנים המתוכנן. לצד העניין הזה, וכאן אני אומר בגילוי לב, אני חושב שככל שאפשר ויש רצון להידבר, הדבר הזה הוא חיובי, הוא נכון. אני אף פעם לא נמצא במקום שאני אומר אני לא מוכן לדבר עם אנשים. גם בנאום שבו הצגתי את התוכנית מלכתחילה אמרתי שראוי ונכון לקיים הידברות כזו. אם כתוצאה עם ההידברות הזאת אפשר יהיה להגיע להסכמות תוך שמירה על עקרונות היסוד של הרפורמה, אז בוודאי שעדיף לעשות מהלך בהסכמה רחבה. מתקשר אליך ביום ראשון הנשיא בערב, אומר, תראה, על סמך המשפט האחרון שאמרת, השר לוין, הנה יש משהו מתכנס, אנא דחה את ההצבעה במליאה ביום שני. התשובה לא, רבותיי, חבל על כל הספקולציות האלה. אין שום קשר בין התקדמות החקיקה לבין הידברות. כשתהיה הידברות שתסתיים בהסכמה, החוק יתוקן בהתאם ויובא להצבעה בהתאם. אם זה יקרה לפני הקריאה הראשונה, זה יהיה לפני הקריאה הראשונה, ואם זה יקרה אחרי הקריאה הראשונה, זה יהיה אחר כך. אבל במצב שבו יש תהליך, וכתוצאה מהתהליך מישהו יבוא ויגיד, בוא נעצור. לא משנה מה יום שני בארבע אחר הצהריים. זה לא יקרה. זה לא יהיה בארבע, כי בארבע יש הצעות אי-אמון בממשלה, אבל זה אחר הצהריים. אחר הצהריים, ביום שני, בעזרת השם, אחד החלומות של גוש הימין, 64 ח"כים, 63, לא יודע כמה, יצביעו בעד החלק הראשון של הרפורמה המשפטית, כפי ששמחה רוטמן ויריב לוין, חבר הכנסת והשר, מגישים. זו הכוונה, לשם זה הולך, וזה מה שאני מחויב לעשות. וכפי שאמרתי קודם, אני לא אדחה את ההצבעה בשום מצב, בטח לא כתוצאה מזה שדחייה כזאת תידרש לצורך הידברות. בכלל אני חושב שעצם הדיון בעניין הזה הוא דבר שאי אפשר לקבל אותו, משום שטיב הליכי החקיקה בכנסת שהם לא נועדו לתפארת הפרוטוקול. הרי למה יש הליכי חקיקה בכנסת? יש הליכי חקיקה כדי להידבר, כדי לשמוע עמדות שונות וכדי לשפר את הצעות החוק לקראת אישורן. הרעיון הזה שבשביל לקיים הידברות וכדי להגיע להבנות או לשנות דברים בהצעת חוק צריך להפסיק את הדיונים ולקיים כל מיני הליכים אחרים, אני חושב שזה דבר לא מקובל. אגב, זה לא נעשה ככה בעבר. מי שדורש את הדבר הזה רוצה רק דבר אחד, הוא רוצה למנוע מהחקיקה להסתיים. הוא חושב שבדרך הזו יבזבז זמן, המושב ייגמר, נגיע לפגרה, אולי יקרה משהו וכולי. אני העברתי מספיק חוקים במשכן הזה בקרוב ל-14 שנה שאני מכהן כאן, כדי לא להסכים לתרגילים באמת לא רציניים. השר לוין, משה סעדה מהליכוד מושך את הצעת החוק שלו לגבי מח"ש, אריה דרעי, ש"ס, מושכת את החוק שלה לגבי חוק דרעי 2, שמחה רוטמן מושך את החוק שלו לגבי פסקת ההתגברות, דבר שאפילו מכעיס את גפני, חבר הכנסת גפני, עד שהוא עוזב את המליאה. אתה יכול לתת לי הסברים לגבי שלושת אלה, אבל המצרפיות מסבירה.
אני, בוא, אני אסביר לך, לא צריך תיאוריות קונספירציה, יש אמת מאוד פשוטה. נשיא המדינה פנה לחברי הכנסת המציעים, הוא אמר להם שהוא מבקש שהחוקים האלה, שאינם חלק מחוקי הרפורמה שנדונה בוועדת החוקה, אלא הם חוקים פרטיים שאנשים הגישו, שניים בכלל בסוגיות שלא נוגעות לרפורמה, והחוק של חבר הכנסת רוטמן הוא אמנם עוסק בעניין שהרפורמה עוסקת בו, אבל גם בלעדיו ממילא הנושא הזה נדון אז בוועדת נפשך, החוקה. אז ממה נפשך? אז למה הנשיא צריך לבקש? מוכן לקריאה ראשונה. הנשיא, אני אומר לך, הנשיא, לפי מה שאני הבנתי בחברי הכנסת, ביקש את הדבר הזה משום שהוא סבר שזה יהיה סוג של צעד של רצון טוב שיעודד הידברות. החברי הכנסת החליטו להיענות לבקשה של הנשיא, זו זכותם. אתה ראית את התגובה, תראה, יכול להיות שהנשיא פועל פה בשליחותו של יאיר לפיד, התגובה של יאיר לפיד, גם לאור ההסברים שלך, התגובה של יאיר לפיד, ניצחנו. בסדר, אז יאיר לפיד אמר ניצחנו, ואנחנו ענינו לו מיד, גם חבר הכנסת רוטמן וגם אני, בהודעה משותפת, שהוא, תסלח לי, איך אומרים, בלשון עדינה, לא בדיוק מציג את התמונה כמו שהיא. אני בהחלט שמח שיאיר לפיד רואה ניצחון בזה שהרפורמה ממשיכה כסדרה, החקיקה מתקדמת, ביום שני נצביע עליה בקריאה ראשונה, ביום ראשון נתקדם בהכנת החלק האחר שלה בוועדת חוקה. אם זה ניצחון עבור יאיר לפיד, אני מאחל ללפיד הרבה מאוד ניצחונות כאלה. מה ביקש ממך גנץ במליאה? יעקב, okay. יעקב, תראה, זה לא רציני הרי. כל הציוצים האלה, הציוצולוגיה הבלתי נגמרת הזאת, אין מאחוריה שום דבר. יש בסוף עובדות פשוטות. העובדות הן שמהרגע שיצאנו לדרך עם המהלך הזה, אין שום מצמוץ, אנחנו לא מאפשרים שום מסמוץ, אנחנו מתקדמים. אגב, בדיונים רציניים, אנחנו עושים הליך סדור, אנחנו לא עושים שום קיצורי דרך, אנחנו עושים הליך חקיקה כפי שצריך עד הסוף, אבל הוא נעשה על פי לוחות הזמנים שקבענו. והוא גם מסתיים, אני מקווה ומאמין בדיוק בזמן שתוכנן מלחצים. השר לוין, שתי שאלות יש לי. הראשונה, האם מופנים אליך בכל זאת לחצים מבית, נאמר מגוש הימין, שכן תסכים לדחות את הקריאה הראשונה? והשני, בנוגע להידברות, מה הקו האדום שלך? זאת אומרת, משהו שעליו אתה לא מוכן לדבר בכל מקרה. קודם כל, התשובה לשאלה הראשונה היא חד משמעית לא ההפך. אני חושב שיש דרישה ותמיכה עצומה בציבורים אדירים, והיא כמובן מחלחלת ומוגשת כאן בכנסת בקידום הרפורמה הזאת, ובכך שלא תהיה עצירה. ובמובן הזה אני יכול לומר שאני לא רק מרגיש את התמיכה והגיבוי הזה, אני גם חושב שזו הזדמנות להודות לכל מי ששותף למאמץ. בצלאל סמוטריץ' מדבר איתך? שר האוצר מדבר איתך? אני בקשר הדוק עם שר האוצר, המחויבות שלו לרפורמה היא מוחלטת. אני קראתי בצער רב כל מיני אמירות שהיו גם לגביו. אני בוטח בו לחלוטין, ואין לי שום ספק שהוא מחויב לתהליך הזה באופן מלא. הוא אגב מסייע לי בכל פעם שאני פונה, בכל דבר שאני צריך בנושא אז הזה. אז מה פשר הציוצים והאמירות שלו? אני... הוא מסביר לך את פשר הציוצים והאמירות שלו בדבר כן. בדבר מה? אני, תשמע, אני לא רואה שום פסול ביד מושטת להידברות. זה תמיד צריך להיות. בסוף אחים אנחנו לא מחפשים לריב בכוח. אם אפשר להגיע להבנה שתשמור על עקרונות היסוד של הרפורמה באופן כזה שמה שהיה לא יהיה... שוב אני חוזר לשאלה הזאת, לשופטים, איפה? האם יש לך קו אדום? לא יהיה, אתן דוגמה, לא יהיה יותר רוב לשופטים בוועדה לבחירת שופטים, וגם לא וטו, כל הדברים האלה נגמרו ולא יהיו יותר. אם תהיה הסכמה כזו, אנחנו נוכל ונשמח. הדובר שלך לוחץ עלינו לסיים, אבל אנחנו לא רוצים לסיים. הדובר שלך לוחץ לסיים, אבל אני פשוט מוכרח ללכת להשמעות, אין מה לעשות. יאיר לפיד אומר, לקיים את המשמעת הקואליציונית. יאיר לפיד אומר שהוא דן עם נתניהו, עם ראש הממשלה, 4 שעות בדבר הנושאים של ההפגנה, משהו כזה. אתה מכיר משהו כזה? לא יודע, אני לא מכיר. אני בכלל, אתה יודע, אני שומע כאן פייק ניוז. עליך, אתה יודע מה? אומר עליך, בעצם תקנים אותי, אומר לי עליך. בוא, אני אגיד לך, באמת, פייק ניוז מוחלט. אתה יודע, גם הדברים האלה לא מסתדרים אחד עם השני. ביד אחת אני שומע שיש איזה משבר בין ראש הממשלה לביני, ומצד שני אומרים, אתה יושב אצלו 4 שעות רצוף. אמינו לי, יש לי כבוד, הערכה עצומה לראש הממשלה, זכות גדולה לעבוד לצידו. אני יכול להגיד שמאחר שהיועץ
היועצת המשפטית לממשלה החליטה משום מה שהוא לא יכול לעסוק בכלל בנושא הזה, אז אנחנו לא עוסקים בו ביחד. אני מקדם את הרפורמה הזו. היוצא מדבריך שיאיר לפיד לא דיבר אמת מעל דוכן הכנסת? זה היוצא מדבריך? תשמע, אני אומר את זה בסגנון יותר עדין. אני אומר שחגיגות הניצחון המדומה שלו על דבר שלא היה ולא נברא, אין עדות לכך שהקפדה על דיוק בעובדות לא תמיד קיימת, אבל אני חייב לומר לכם, אני לא מנהל את העניין על פי יאיר לפיד, אני מנהל את העניין על פי... כן, השר לוין, כי אנחנו באמת חייבים לשחרר אותך. ומאוד ברור כדי להשלים את הרפורמה הזאת. אנחנו חייבים לשחרר אותך, אז באמת אני רק... שנייה, יעקב, שנייה, חשוב. האם יש קו אדום שאתה אומר, זה לא יהיה בכלל לדיון בהידברות? אני אמרתי, נתתי דוגמה, אמרתי, אין מצב שאנחנו נשאר במצב הקיים של השופטים, יש רוב בוועדה לבחירת שופטים או זכות וטו, לדוגמה, זה דבר שלא נסכים לו, לא בשביל זה יצאנו לדרך הזו. השר לוין, שר המשפטים. תודה לך, אנחנו עושה עבודה אחרת, הייתי ממשיך איתך עוד 20 דקות. תודה רבה לך, אדוני. תודה רבה, תודה לכם. כן. ולא להאמין לשמועות, תאמינו לי, לא צריך.